מנוי בבוקר יום שבת. 1901 נולדה בחלק ילדה כולת מבט, ואמא אז אמרה היא דומה לי נורא, ולכן לה אקרא Little me, little me, מי מי מי, מי היה כל מה שהיא כוכב את העיר היא תקנה ואימא תקנה כשיצביעו הנה Little me, little me, מי מי מי, מי היה ישבה אל מול הבן שלפתע חשה יד בדן, שלחה מבט זהיר, גילתה את ראש העיר שירד המסע, עתידה כבר הופתע, את הדלת פתח ראש העיר. Tell me at little me.